את יודעת בדיוק מה הקטע, מה את מתחילה מה הקטע עוד פעם? לא, אני רוצה את זה בלייב כדי לרשום את זה אחר. לרשום את זה בכותרת. תרשמי מה שאת רוצה, את יודעת בדיוק מה. חכי, בשיחה אישית. חכה שאורן יקום. תמצאי לי את הכרוב. אני רוצה לראות ששרדנו את הבוקר עם הכרוב. הכרוב לא... הראשון שבא אליי נתן לי ביס באוזן. איזה יתושים? איך נהגו בכם יתושים? לא בא לי יתוש אחד. תגיד לי. בגלל שאני מפה, אני מסתכל עליך, שם את היד על החברה. אם אתה חברה כזאתי, אני רוצה לראות אותך שם את היד ככה. הוא רוצה לראות אותך, הוא נוסע, מביא מגבונים. אני רוצה לראות את זה. אם אתה חברה כזאת. בחיים שלך לא היית שם את היד ככה, בחיים. חברה כמו מי? אני רוצה לראות את התגובה של עידית, שתגיד לי, אני בחיים לא הייתי עושה ככה. מקסים, תמשיך, כפר עוד כולם יקום. תתעורר, אין בעיה. רואים. איך שהוא פתח בעיניי. סמי, איך שהוא פתח בעיניי. הרג אותי. לא, הוא הלך לשאול עכשיו. לא, אל תעמוד. אני שומע אותו מהאוהל ואני מתקלקל. תתקלקל, אני כבר מקולקל. רגע. תלך. אני יוצאת, בסדר, תלך. יופי, תצא. מקסים. מה תתקן? רגע, לא. האוהל פה מאובטח, יש פה קוד. יובל, אתה טוב אתה. רגע, תצלמו את האוהל של המגבונים. תזהרי את, פילה לא פילה. הלו מגבונים. בוא נעיר את האוהל של המגבונים. סביק! בוקר טוב. אותך יותר קל להעיר מהחבר שלך. מקסים, שמעתי את כל מה שאתה אמרת. אין בעיה. ואני מבטיחה לך שאתה תשלם על זה ביוקר. אל תדאגי, עולה הרבה כסף. ביוקר ותעוף מכאן. רגע, יש פה מגבונים של להגיב. אתה יכול למצוא. רגע, תצלמי. הלוואי והיה לי למי למצוא.